בסדנה במתחם פנימיית הדסה נאורים בעמק חפר נולדה לפני 5 שנים חברת הסטארט-אפ הישראלית הום ביוגז. אני מוריק את זה לתוך הכיור. מדובר במערכת שהופכת את הזבל האורגני לגז בישול ולדשן. הן מפרקות את צולת המזון, והגז שנוצר, אותו ביוגז שנוצר, מתרכז במיכל הזה, אשר עם מנגנון, שהוא גם פטנט של החברה, של שקי חול, אנחנו מייצרים את הלחץ הקבוע והחזק שמאפשר לגז לזרום בעזרת צינור חזרה לקיריים אצלנו במטבח. מאחורי הרעיון עומדים 3 צעירים, בהם יאיר טלר, שראה בטיול בהודו מערכת ביוגז ישנה והחליט לשכלל אותה. עם המערכת ביוגז ראיתי שהם מצליחים גם לקבל גז נקי, גם להשתמש בדשן בשביל לגדל ירקות ואפילו פרחים למכור ומקבלים כסף. גם עוזרים לסביבה שהזבל והפסולת שלהם לא הולכת לסביבה ולא מזהמת מקורות מים. והכל ביחד, ובעצם המטבח נקי, ויש להם אנרגיה מתחדשת אצלהם, הם לא תלויים באף אחד. ברגע זה הבנתי שזו המטרה שלי בחיים, נדבקתי בחיידק. החזון שלנו היה לפתח ולהנגיש מערכות ביוגז ביתיות, שזה יהיה זמין לאנשים, לא רק בעולם שלישי, גם בעולם מערבי. לתת לאנשים כלים, למחזר את הפסולת שלהם, לייצר אנרגיה בבית בצורה נוחה, נעימה, כלכלית. לפני שנה וחצי הם השיקו את המערכת הראשונה. 1,000 יחידות שלה נמכרו, 200 בארץ, השאר ב-75 מדינות בעולם. יש לא מעט מערכות בארצות הברית, אצל אנשים ירוקים בטבעם, בקליפורניה ובפלורידה, לצד מערכות באוסטרליה, במזרח אפריקה, ברואנדה ובקניה ובדרום אפריקה. התפתחות כל שנה הייתה אדירה. שאנחנו גם מורידים את העלות של המערכת ובעיקר משפרים את האיכות ואת התפוקה ושהחוויית משתמש תהיה כיפית ושמחה. בחברה מועסקים היום 20 עובדים. בחודש הבא הם יחלו לשווק את המערכת החדשה שמגיעה בערכה להרכבה עצמית. העלות $470. מהארגז עד למצב שהמערכת מורכבת לא צריך לקחת יותר משעה לזוג, לאבא וילד. ומשם עם התנה חד פעמית והמתנה של שבועיים שלושה אפשר להתחיל לקבל גז נקי. בשבוע הבא הם יציגו את המערכת בכינוס של האום בוולנסיה וכבר יש התעניינות. בעידן שבו יותר ויותר אנשים מודעים ומודאגים מהסביבה, המיזם הזה יכול להפוך לבשורה.